בואו נפתור את הבוחן אשר נתנו, זה נקרא בוחן 15. נראה את התשובה לדבר הזה וניתן הסבר. ושימו לב ש-50% מהתלמידים בסביבות 270 ענו עד עכשיו, ו-50% נכשלו. זאת אומרת שאנחנו נכשלים, המטרה שלנו זה לבדוק איפה, אז מצאנו באג, אני קורא לזה מצאנו באג אצלנו, ולכן בואו נתקן את הבאג הזה. כל פעם שנמצא איזה חור, נתקן אותו והכל יהיה בסדר. אז נתונות 4 פונקציות וגרף אחת של, וגרף של אחת מהן, כן? 4 פונקציות וגרף של אחת מהן. הנה הפונקציות, תכף נעמיק בהן. מצא לאיזו מבין הפונקציות מתאים הגרף הנתון, נמק. עבור כל אחת מהפונקציות האחרות, מדוע אינה מתאימה. בסדר? לא מספיק לסמן, אלא צריך לנמק עבור כל אחת. אבל בבוחן הייתם צריכים רק לסמן. כמובן שזה חזרה עבורכם, אז כל אחת שינמק לעצמו ויראה למה. אז תראו, בדרך כלל שאנחנו בודקים מתאימים בין פונקציה לגרף, נוח יותר למצוא חיתוך עם ציר X או חיתוך עם ציר Y, דבר ראשון. כן, אז אני זורק פה תחום הגדרה, דברים כאלה. בואו נתחיל מתחום ההגדרה, תסתכלו. אני רואה שפה לכולם יש X בריבוע מינוס 1, X בריבוע מינוס 1 וגם זה ורק זה לא. אז בואו אני ארחיב יותר, כן, ממה שאתם אמורים לעשות בבוחן ונראה. מה תחום ההגדרה של אלה עם השורש הזה? אנחנו דורשים שהביטוי הזה יהיה גדול או שווה 0, כן? איך פותרים דבר כזה? בעצם לוקחים את זה, משווים ל-0, ונמצא ש-x שווה 1, x שווה מינוס 1. שלב השני, נעשה ציר x, הביטוי שבתוך השורש הוא בעצם פרבולה ישרה, שחותכת את ציר x ב-1 ומינוס 1. באיזה תחום הביטוי הזה או הפרבולה הזו חיובית, חיובית או שווה 0 פה, נכון? לכן תחום ההגדרה של כל החבורה הזו, x גדול מ-1 או גדול שווה. x קטן ממינוס 1. יש פה אחד, זה מתאים, נכון? זה שני קרניים, אחד הולך ימינה ואחד שמאלה. זה מתאים לסרטוט. יש אחד שהוא חריג, הנה. בואו נראה מה תחום ההגדרה שלו. הביטוי שבתוך השורש צריך להיות גדול או שווה 0. נפתור את זה. גם פה הפתרון יהיה 1 ומינוס 1, נכון? נעשה ציר x, אלא שהפעם מדובר בפרבולה הפוכה, שחותכת את ציר x ב-1 ומינוס 1. היא ההפוכה. האי שוויון זה פרבולה הפוכה. שימו לב, זה לא הפונקציה, זה האי שוויון. היא הפוכה, ולכן תחום ההגדרה, היכן הפרבולה החיובית פה? תחום ההגדרה פה יהיה x קטן שווה 1, גדול שווה מינוס 1. זאת אומרת, זה איזה תחום סגור צריך להיות, וזה לא המקרה הזה, פה זה מפוצל, ימינה ושמאלה, זה לא התחום הזה, ולכן מי זו הייתה? GX, GX נפסלת. אז הנה, נימקנו למה זה כן ולמה זה לא. השלב הבא שנבדוק, אני רואה שהפונקציה, כן, אני רואה שהפונקציה היא חיובית, הגרף, לפי הגרף, כן? לפי הגרף אני רואה שהיא חיובית, כי הגרף שלה מעל ציר X. הגרף שלה מעל ציר X, חוץ מהנקודות 1 ומינוס 1 שהיא על ציר X. בואו נראה, מי פה חיובי תמיד, מכל הביטויים האלגבריים. מי פה מהפונקציות חיובי תמיד. אז שורש זה חיובי. כן? שורש של מספר זה חיובי, ו-x בריבוע זה חיובי. אז זו חיובית. אז בסדר, עברת מבחן החיוביות שליליות. זו, סיימנו איתה. זו, שורש, יש לה שורש, בכוונה דילגתי, שורש, שזה חיובי, ולמטה x בריבוע, מבחן x בריבוע, ולכן חיובי, חיובי זה חיובי. זו לא חיובי תמיד. נכון שהשורש חיובי, כן, כל השורש חיובי, אבל למטה זה תלוי. כאשר x גדול מ-0, אז יהיה לנו חיובי חלקי החיובי, הפונקציה תהיה חיובית, כלומר מעל ציר x. לעומת זאת, כאשר x קטן מ-0, יהיה לנו שלילי, חיובי, חלקי שלילי, היא תהיה מתחת ציר x. ולכן זו לא מקיימת את התנאי של הגרף הזה. נשארו שלי אלה, מה עוד אנחנו יכולים לעשות ביניהם פייט? בואו נראה. אנחנו יכולים לראות שיש פה אסימפטוטה, לא יודע, כנראה y שווה 0, בסדר? y שווה 0. אבל יש פה אסימפטוטה, אופקית. בואו נראה מה קורה לביטוי הזה. איך אנחנו בודקים אסימפטוטה אופקית של דבר כזה? הולכים לחזק ביותר, במונה, זה x בריבוע, אבל להשאיר את השורש. והחזק ביותר במכנה זה זה. ובודקים לדוגמה מה קורה באינסוף. מה קורה באינסוף, כאילו שאני מציב פה מספרים גדולים, אז בעצם שורש של x בריבוע זה x,
חלקי x בריבוע, זה לא משתנה. אני רואה שהחזקה פה קטנה מהחזקה שבמכנה. מה קורה במקרה הזה? יש לנו אסימפטוטה y שווה 0. האמת, אני לא צריך לבדוק אפילו בצד השני, אבל ככה, כדי שנצא ידי חובה, בואו נראה. מה קורה כאשר x שואף למינוס אינסוף, כאשר אני מציב ב-x בריבוע מספרים אינסופיים גדולים, אבל שליליים. אז קודם כל הוא לוקח, דוגמה, מיליארד, מינוס מיליארד, מינוס מיליארד בריבוע, הוא מעלה אותו, הופך אותו חיובי, ואז מוציא שורש, קיבלנו חזרה את המיליארד, את ה-x, אבל קיבלנו חיובי. מינוס מיליארד בריבוע, זה המיליארד בריבוע, אבל חיובי. עדיין, המונה, החזקה במונה, קטנה מהחזקה במכנה, ולכן גם שמאלה יש לנו אסימפטוטה y שווה 0. אבל לא הייתי צריך לבדוק ימינה שמאלה, בדקתי וראיתי שלפונקציה הזו יש אסימפטוטה אופקית ל-px. בואו נראה פה מה קורה. x בריבוע, ופה אני אסתבונן על x בריבוע, על הביטוי הזה. המינוס 1 לא מעניין, כי באינסוף, מה זה מאות מיליארדים בריבוע פחות 1? חזר משמעות. אם נתבונן בביטוי הזה, מהניסיון שלנו, אנחנו צריכים לדעת שלדבר כזה אין אסימפטוטה. גם אם אני אוציא שורש, נכון? זה x, זה לא משנה חיובי או שלילי. ה-x גדל, ה-y גדל, ה-x גדל, ה-y גדל, זה x בשלישית בעצם. x גדל, y גדל, x גדל, y גדל, x קטן, y קטן, x קטן, y קטן. הבנתם ש-x גדל, y גדל, או x קטן, y קטן, יחד איתו, זה נקרא שאין אסימפטוטה, כן? זה x גדל נניח, y גדל, x גדל, y גדל, x גדל, y גדל, x קטן, y קטן, x קטן, y קטן. בסדר? אז זו אין לה אסימפטוטה אופקית. הפונקציה הזו אין אסימפטוטה אופקית. ולכן התשובה px. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אודה לכם תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. אז תודה, ביי ולהתראות.